שלום יוטיוב, והיום נראה לכם מיקמק שהוא חצי נדיר והוא חצי פושט. אז השם מנוי מרקט 1, 2, תראו בעצמכם עכשיו. עכשיו אז אני עושה את העתק הדבק ותראו איך הוא עובד. ראיתם? אבל הוא לא כזה נדיר, ככה. והנה הגעתי עכשיו לגיל 100 מזמן, והנה ואני בן 100 והוא בן 105. הנה המיקמק. נכון, חבר שלי צודק, הנה המיקמק, שהוא לא כזה נדיר, ככה אמרתי. אז בואו נראה לכם את כל הפריטים. זה החולצות, את כל הפריטים, והנה